היה סיפור על זוג, בהתחלה חיו, הכל היה נראה בסדר, כן, שלום בית היה נראה, התחילו ילדים, 4 ילדים, פתאום האישה אחרי לידה רביעית, התחילה, הריח, בעלה לא נראה לה, כל דבר מרגיז אותה, היא קיבלה עליו עצבים, אומרת לו, אני לא יכולה שאתה איתי בבית, צא מהבית. בן אדם בעל מידות, לומד תורה, אני חרם, עוזר בבית, מפרנס בבית, זרקה אותו לאן? לאוטו. כי לא נעים שאישה תהיה באוטו, אז החליטו מי יהיה באוטו? ladies first? לא. אז ודאי שמי שיהיה באוטו זה גבר. מה, אישה באוטו זה לא צנוע, נכון? שבוע, שבועיים, 3 החברים שלו מהכולל אומרים לו, איפה כתוב שמותר לסבול? למה יש גיטים? יש קידושים ויש גיטים. למה יש גיטים? שאם אישה ככה מזלזלת ומציירת אותך, אתה לא חייב לסבול. אומר ילדים, גם ילדים אתה לא חייב לסבול בשביל זה. אמר להם משהו, אומר לי שצריך להישאר. לאט לאט, תראה, התפרקה 4 לידות, עברה מה שעברה, אולי יש לה איזה משהו נפשי ולא עליתי על זה, אני אבדוק את זה. חוץ מזה, מה כבר עכשיו אני כבר מהר לפרק, אני נותן לה הזדמנות, וזה נקרא אמון, וזה נקרא באש ובמים. עוד חצי שנה עוברת, אומרים לו כבר הרבנים, אתה לא חייב, על פי ההלכה אתה לא חייב לסבול, כי זה כבר מוגזם. איך שאם נגיד לך, אין לך יחסי אישות נורמליים, אין לך זה, אתה לא חייב להישאר שם. אמר לה, בא אליו הרב הגדול, אמר לו בוא איתי, מה הסיבה שאתה עשתה לזה? הוא אומר לו, אני מספר רק לך. הוא אומר לו, הרב, אבל לא סיפרתי לאף אחד. הוא אומר לו, בכל החודשים האלה, חלמתי בחודש הראשון, יום אחרי יום אותו חלום. חלום אמיתי. באה אליי אישה יפה בחלום. אומרת לי, נחש מי אני. אני בחלום. אמרת, אני לא יודע מי את. אני הייתי אשתו של אחד התלמידי החיים הכי גדולים בדור הקודם. אמרה, מי? אתה. היית צדיק, תלמיד חכם, גאון, וכולם היו משחררים לפתחה לשמוע את דברי התורה שלך. הוא אומר לנו, רק רציתי להגיד לך שאומנם היית תלמיד חכם גדול, אבל לא היה לך זמן בשבילי. אני הייתי אלמנה חיה, בקושי חיוך, בקושי היית כל כך היית עסוק בתורה ובחסד בחוץ, ששכחת את אשתך בבית. עזוב תעזוב עמו בבית. ולכן כשנפטרת מדום לב, עלית לשמיים, ורצח לצלך לגיהנום, על זה שציירת אותי. אבל אמרו אי אפשר לצלול לגיהנום כי יש לו הרבה תורה. אז רצו לצלול לגן עדן, אמרו אי אפשר לגן עדן כי יש פה אלמנה חיה. אז אמרו מה נעשה כדי לכפר לו? הורידו אותך בגלגול עם אישה שתצייר אותך. אם תקבל את זה באהבה, קיבלת את העולם הבא. אם לא, אתה מותר. איך מותרים לכם? אבל גם מותר לא להכניס לך לגיהנום. מותר לך להתגרש, אבל גם מותר לא.